לזכור את אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העיירה שסענו כנערות, ואת הפונדק הבודד על היורח, את הישיש מקלסתר פניו, את הנערה בצמותיה, את הטף, את הטף, את אלפי קהילות ישראל על משפחות האדם, את כל הדת היהודים אשר הוכרעה למוות על אדמת אירופה מידי הקורת הנאצי, את האיש שזעק ובזעקתו מת, את האישה שריבקה תינוקה אל ליבה, זרועותיה צנחו, את התינוק שאצבעותיו מגששות אל פטמת האם והיא כחולה וצוננת, את הרגליים שביקשו מפלט ולא היה מנוס עוד, ואת שקפצו ידיהם לאגרוף, והאגרוף שחפן את הברזל, והברזל שהיה לנשק החזון, הייאוש והמרד, והם ברי הלבב והם פקוחי העיניים, והם שהשליחו נפשם מנגד וידם קצרה מלהושיע. נזכור את היום, את היום בצער רב, את השמש שעלתה על מוקד הדמים, את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים, נזכור טילי אפר מתחת לגנים פורחים, נזכור החי את מיטב, כי הנה הם מנגד לנו, הנה ניבטות עיניים סביב סביב, ואל דומי, אל דומי לנו, עדי היו חיינו ראויים לזכרה. אני מתכבד להזמין את אבי, גדי הרשקוביץ, לקריאת קדיש. יתגדל ויתקדש מרבה. בעלמא דיברה קירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פה קני ויקרא משיחי. בחייכון וביבכון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהיה שמה רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתאדר, ויתעלה ויתעלל, שמי דקודשה בריחו. לעילה מכל, מן כל ברכתה שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן באלמה, ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן, ועל תלמידיהון, ועל כל תלמידי תלמידיהון, דאסקין באורייתא קדישא, דיברתא, הדי ודי בכל אתר ואתר. יהיה לנו ולהון ולכון חינה וחסדה ורחמה, מן קדם מערה שמיה, והראה ואמרו אמן. יהיה שלמה רבה מן שמיה, חיים וסובה וישועה ונחמה, ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה, ורווי והצלה, לנו ולכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. מאיפה הם לקחו את הרשות? מאיפה הם קיבלו את הזכות? לקחת לי אותם, לקחת לי את כולם. מאיפה היה להם את הכוח? מאין היה להם האומץ? הם לא חשו, הם לא הרגישו, הם לא כאבו. הרי צריך להיות כך, שכל אדם מרגיש. אז אני פשוט לא מבינה לאן נעלם הרגש. איך יכול להיות דבר כזה, שאנשים לא הרגישו את זה? הרי בעורקיהם דם זורם, והם רואים, והם שומעים, והם רוצים, והם כועסים. אז איך דבר כזה עושים בני אדם? או שאולי... אני רוצה לשתף אתכם בקטע שכתבתי לפני יומיים בקבר הילדים בקילצה. יש לי בובה קטנה שקוראים לה מאיה. יש לה שיער שחור ארוך שקלוע בשתי צמות ועיניים ירוקות. אמא קנתה לי אותה ליום ההולדת השבע שלי בחודש שעבר, כי היא נראית בדיוק כמוני. ואמא אמרה שהיא תהיה אחותי הקטנה. אבל ביום ראשון בתחילת השבוע, כמה אנשים עם מדים לקחו לי אותה. בדיוק כשאמא אמרה שאנחנו עוברים דירה. האנשים האלה אמרו שאי אפשר לקחת איתנו כלום. אבל מאיה היא לא כלום, היא כמו אחותי.
אמא אמרה שנשאיר אותה בבית, ושם יהיה לה טוב. אז השארתי אותה ליד המיטה, עם בובת הפיל הקטנה שלי שתשמור עליה. אני לא אוהבת את הבית החדש שלנו. אנחנו ישנים עם המון אנשים באותו חדר, ואנשים כל הזמן צועקים עלינו, ואני לא מבינה למה. ואני גם רעבה. והאנשים האלה בכלל לא נותנים לי אוכל טעים, כמו הממתקים שהיה לנו בבית הקודם. והם גם לקחו את אבא. אמא אמרה שהוא הלך להביא לנו אוכל, אבל אני חושבת שגם אמא משקרת לפעמים. האנשים האלה לקחו אותו בכוח, והם הרביצו לו והכאיבו לו. אני רוצה הביתה, אמרתי לאמא שלי. אבל זה כבר היה כשאמא בקושי יכלה לדבר. היא שכבה במיטה חולה, וראו בעיניים שלה שהיא לא בסדר. אני רק חיבקתי אותה. אתמול יצאנו החוצה למין מסדר כזה. קצת כמו שהיה לי בגן, רק פחות כיף. ואז איזה איש התחיל לצעוק משהו על ילדים. החזקתי לאמא ממש חזק ברגל, וביקשתי ממנה שלא תעזוב אותי, כי אני מפחדת. והיא הבטיחה לי שהכל יהיה בסדר. אבל ממש שנייה אחר כך הגיע האיש הזה שצעק, ודחף את אמא על הרצפה. ולקח אותי בכוח רב לתוך ביתן קטן וצפוף עם עוד המון ילדים. ניסיתי לצרוח, אבל לא הצלחתי להוציא קול. הדמעות נזלו לי מהעיניים. האנשים האלה גזרו מראשי את צמותיי השחורות, והצליפו בי, והכו אותי. כל כך כאב לי. הרגשתי כל חלק וחלק בגוף שלי מתכווץ וסובל. לא הבנתי מה קורה, ומה הם רוצים ממני, ורק רציתי את מאיה או את אמא איתי. אבל הם לא היו שם. הגוף הקטן שלי לא עמד בכאב, ושם, שם מתתי, על רצפת הביטן הזה. ואם מישהו שומע אותי עכשיו, אז אני רק רוצה הסברים. אני רוצה להבין מה ילדה קטנה בת שבע עם עיניים ירוקות וצמות שחורות כלואות עשתה שמגיע לה למות. ואני רוצה שתבכו, שתבכו עליי ושתזכרו אותי, כדי שמה שקרה לי לא יקרה לאף אחד. ושתגידו לאמא שאני לא כועסת, ושאני אוהבת אותה. ורק תוודאו בבקשה שמאיה, אחותי הקטנה, עם הצמות השחורות הכלואות והעיניים הירוקות, עדיין בבית עם הפיל שלי, שלפחות הם בסדר. בעומדנו כאן, אל מותבורות הירי שבהם נטבחו בני עמנו, ננסה גם להבין מה אנו יכולים ללמוד מכך על אופייה של האנושות, על אופיים של בני אדם. נזכור שעלינו תמיד לעמוד על המשמר, במיוחד כשאנחנו רואים מה קורה בעולם מסביבנו, על מנת שלא נראה שנאה כזאת עוד לעולם. שנאה, מאת המשוררת הפולניה, זוכת פרס נובל, ויסלבה שימבורסקה. ראו, מה רבת פעלים עודנה? כמה טוב שורדת במעטנו השנאה. באיזה קלות היא מדלגת מעל משוכות גבוהות? כמה קלה לזנק, ללכוד. אין היא דומה לרגשות אחרים. מבוגרת וצעירה מהם בעת ובעונה אחת. בעצמה יולדת עילות, המפיחות בחיים. אם היא נרדמת, שנתה אינה שנת עד. חוסר שינה אינו גורע מעונה, אלא מוסיף. דת, לא דת. העיקר לרקון לזינוק. מולדת, לא מולדת. העיקר לזנק לריצה. צדק טוב בתור התחלה. אחר כך היא כבר דוהרת מעצמה. שנאה, שנאה. את פניה מעקמת ההוויה של אקסטזת האהבה. אך, הרגשות האחרים, חולניים ונרפים. ממתי יכולה אחווה לקוות להמונים? האם חמלה הגיעה אי פעם ראשונה למטרה? ספקנות. כמה בעלי רצון היא סוחפת אחריה? סוחפת רק היא, שיודעת את שלה. מוכשרת, מהירה תפיסה, חרוצה עד מאוד. האם הכרחי לספר כמה שירים חיברה? כמה דפי היסטוריה ספררה? כמה שטיחי אדם פרסה? בכמה מגרשים? בכמה אצטדיונים? בל נרמה את עצמנו. היא מסוגלת ליצור יופי. נפלאים מבזקיה בלילה אפל.
נהדרים הפיצוצים בשחר ורוד. קשה להתכחש לפתוס של חרבות, ולהומור גס של עמוד המזדקר מהן באון. היא אלופת הניגודים, בין השעון לשקט, בין הדם האדום לשלג הלבן. ומעל הכל, לעולם לא משעמם אותה המוטיב של רב טבחים ללא רבב ארוכן מעל קורבנו המגועל. בכל עת נכונה היא למשימות חדשות. אם חייבת היא לחכות, תחכה. עיני אחדות אומרים שהיא עיוורת. עיוורת? עיני אחדות כעיני צלף, והיא מביטה בעתיד באומץ. היא לבדה. בפונר של יד וילנה, במקום בו דשא צומח כשהאדמה רוויה בדם. בבורות דומים לאלו שאנחנו עומדים מולם, נרצחו רבבות יהודים על ידי הנאצים ושותפיהם לפשע. תלמידים שרוצים להדליק נרות.